אז יש פה שאלה שנשאלת, איך אפשר לצום בתשעה באב? ויותר קשה לשאלה, תביא רגע סידור, כל אליהו, זה איך אפשר לומר ביום תשעה באב את נוסח נחם, שבנוסח הזה כתוב דברים שלכאורה הם לא אמיתיים. נקרא לכם את הלשון. נחם אדוני אלינו את אבלי ציון ואת אבלי ירושלים ואת העיר החרבה והבזויה והשוממה מבלי בניה היא יושבת וראשה חפוי כי אישה הקרה שלו ילדה ויבלעוה לגאיונים וירשוה ויתיל אותך עמך ישראל לחרב וירגו בזון חסידי עליון על כן ציון במרר תבכה ויוחלם שאתה לקילן, קולה, ליבי ליבי לך להם, מאי מאי אל רוגם. איך אפשר לומר את זה? אפשר לומר על ירושלים שהיא חרבה ובזויה ושממה. אפשר לומר מי בעלי היושבת שיש ביוחלים למעלה מחצי מיליון יהודים. ויש שם מאות ישיבות ועשרות אלפי תלמידי חכמים. זו שאלה קשה. זה לא השאלה הקשה היחידה. יש עוד כמה שאלות קשות. אם אדם אומר תיקון חצות, אז איך אפשר לומר, למה תטענו אדוני מדרכיך, תקשיח ליבנו מיראתך? אנחנו לא בדור הזה שהשם מטעה אותנו מדרכיו, מקשיח את ליבנו מיראתו. איך אפשר לומר, הרי קודשך היו מדבר, ציון מדבר הייתה, ירופליים שממה, קשה לומר, נכון? עוד אם אתן את דגנך עוד מאכל לאויבייך, אם ישתו בני נחר תירושך אשר יגעת בו. קיצור, יש פה כמה וכמה פסוקים שקשה לומר אותם. עוד יש גם, עבדים משלו בנו, פורקנו ידם. זה נכון לאורך ההיסטוריה הדברים, שהדברים האלה היו. בנפשנו מביא לחמנו מפני זלפות רעב, אורנו כתנור נחמר מפני זלפות, מפני זלפות רעב. יש בישראל כ-100 מכוני הרזיה. אנחנו לא באנורקסיה. נשים בציון ינועו בתורת ברי יהודה, שרים בידם נטלו, פני זקנים לא נהדרו. היה בשואה, אני ראיתי פעם ביד ושם, איך תולים יהודים מהגג, מהידיים, בגג, הפוכות כאלה, ככה. נורא. הזקנים משאר שבת ובחורים מנגינתם, שבת מסוס ליבנו, נהפך לאבל מחולנו. אלה ביטויים שהיו נכונים. עד לפני 70 שנה זה היה נכון. והרי כתוב שדובר שקרים לא יקון לנגד עיניי. אז באמת אדם צריך להיות מאוד כנה. אבל צריך לדעת ש... זה לא שאין על מה להצטער. אני אוסיף עליי איזה משפט מאוד משמעותי. שאלה שמאוד הציקה לי בעבר, ויש לי גם תשובה עליה. אפשר לקבל, אפשר לא לקבל, אפשר לשמוע. רש"י אומר על שיר השירים, שהשיר הזה אומרת כנסת ישראל בגלותה ובאלמנותה. אחרי שהקדוש ברוך הוא היה איתה כמו חתן וכלה, פנים אל פנים, פה אל פה אדבר בו, שכן עם נשקות פיו, כמו שהיה במעמד הר סיני, עכשיו היא בגלותה ובאלמנותה, ולכן כל שיר השירים אין בו שום פגישה ולענות לה בין הרעיה. שזה גם רמז אגב, וכל התורה כולה, ברוב הפסוקים מתחילים באות וב. בתורה נדמה לי זה 60 ומשהו אחוז, בנביאים זה 50 ומשהו, בכתובים זה 40 ומשהו. מגילת רות כמעט כולה מתחילה בוב, חוץ משמונה פסוקים. ומגילת ושיר השירים כולה בלי וובים. חוץ מפסוק אחד. וחיכך כהן הטוב,
לך לדובי למשרים, ואף את הישנים. וו זה בדרך כלל ביטוי לחיבור. שיר השירים זה שיר שמגלה ניתוק. כי הפסוק האחרון זה ברך דודי ודמלך על הצביע, לא אופר אלים על הרי בסמים. כך מסתיים שיר השירים. ברך. עשה טובה. אנחנו לא יכולים להכיל את נוכחותך בתוכנו. ריבונו של עולם, עזוב אותנו. יבוא יום. וגם הדוד אומר, אני לא רוצה, עד שתחפץ. אני לא בא בלי שהיא רוצה. כן? כבר הספיק מעמד הר סיני, באתי בלי שעם ישראל רוצה, כפית אליהם מרק הגיגית, תוצאה הייתה עגל, פעם אחת מספיק. טוב, אז מה? אז אנחנו לקחת את שיר השירים, אז מי כתב את שיר השירים? שלמה המלך. שלמה המלך זה מתאים לו לכתוב את שיר השירים? זו השאלה ששאלתי את עצמי הרבה פעמים. והתשובה הפניתי לעצמי, לא יודע אם הנכונה, שכשהיינו בווילנה, וכשהיינו בפולין, או במרקש, או ברוסיה, או בתימן, אף אחד לא שאל אותנו האם מותר לעלות להר הבית. למה? כי זה לא היה רלוונטי. אף אחד לא שאל האם מותר לבחור אישה בראש מפלגה הדתית. היום זו שאלה. אף אחד לא שאל איך מנהלים צבא יהודי. איך שומעים שבת בצבא, איך שומעים שבת המשטרה, איך שומעים שבת במד"א, איך שומעים שבת במשמר אזרחי. אף אחד לא שאל, כי זה לא היה רלוונטי בכלל. יש שאלות שאנחנו שואלים אותן רק עכשיו. שלמה המלך היה הכי קרוב, ומכיוון שהקרבה שלו לא הייתה מושלמת, אז הוא היה מרגיש הכי רחוק. אם אתה נמצא בירושלים ולא להר הבית, אתה יהיה בעיה. למה אתה אומר, הנה אני כל כך קרוב, הנה זו מערכה כותלנו, ואין בית מקדש, משקף לך את החיסרון של עם ישראל הכי חזק שבעולם. אתה כל כך קרוב לבית המקדש, זה בריבונות ישראלית על פי חוק. יש לך נשק ולהם אין, יש לך צבא ולהם אין, יש לך כוח כלכלי שלהם אין. אתה יכול לבנות בניין מזהב, אתה יכול. אף אחד לא ימנע אותך, יש לך את כל האפשרויות, גם האום הוא שמום. אם לבן גוריון האום היה שמום, לך בטח האום הוא כלום. אז מה? מה מעכב? אתה. אם אני מעכב, יש לי מה לבכות. כשהגויים יקבו, זה לא ישב לנו על הלב. כשאני מעכב זה יושב על הלב. אומר שלמה המלך, אני יש לי בית מקדש, אבל השערים לא נפתחים. מלא לא היה, לא היה. יש, לא נפתחים. והוא, כשהוא בונה אותו, כבר מבין שהוא עתיד להיחרב, ולכן הוא בונה שם את המתמונות הכלכלות, להכביש שם את אהרון הברית, בשעה שיהיה חורבן. הוא כבר יודע, הוא כבר רואה שזה יושב על יסוד לא מוצק. אז הוא כבר מחבר את... את שיר השירים, שבסוף יש לך ברך דודי. אגב, גם דוד המלך אותו דבר. אתם יודעים שאיזה מזמור מתאר את החורבן הכי גדול בתהילים? על נערות בבל. המזמור הזה נמצא בשיא תהילים. למה זה בשיא תהילים? אם תפתחו רגע תנ"ך, אני אראה לכם את זה ממש במהרה. תפתחו פסוק קי"ג. קי"ג זה מזמור שמתחיל את ההלל המצרי, מה שנקרא, נכון? קי"ג עד קי"ח זה תהליך יציאת מצרים, נכון? כן, זה נקרא הלל המצרי, בצאת ישראל ממצרים, כל ההתמודדות עם הרוע, כן?
לא לנו, השם לא לנו, עיניים עיניים ולא יראו, וכן על זה הדרך. בסדר? קוף י' ח' זה תורה, נכון? קוף י' ת' סליחה. אמרנו כל הפסוקים שם, 176 פסוקים, כולם עסוקים בתורה, חוץ מפסוק אחד. נכון? דיברנו על זה פעם. וזה מה שהיה אחרי יציאת מצרים, תורה. קוף כ' עד קוף ל' ד' שירי המעלות. שירי המעלות העולים לארץ ישראל, כן? ושוב השם את שיבת ציון עלינו כחולמים, ועולים לירושלים, כן? שמחתי בירוני בית השם נלך, עומדות לרגליים שרח ירושלים. זה עולים בבית המקדש את ה-15 מעלות, נכון? כל שירי המעלות זה שירים של העלייה לארץ ישראל ובתוך ארץ ישראל. מה? לפני, חכה. קוף למד ה' זה מזמור שמתאר את כבר המצב שאתה כבר בתוך בית המקדש. עלילו שם אדוני, לא עבדי אדוני שעומדים בבית אדוני, בחצרות בית אליהו. אתה כבר בתוך בית המקדש, נכון? זה קוף למד ה'. קוף למד ו' זה כולו מזמור שמדבר כלפי אומות העולם, כי לעולם, לכל העולם חסדו. לכן הוא אומר אלוהי האלוהים. אלוהי האלוהים זה ביטוי שהגמרא אומרת שזה כך אומות העולם קוראים לקדוש ברוך הוא. אלהד אלהי הקראו לי. כן? אדוני האדונים זה ביטוי שלהם. גם הודו לאל השמיים. אני בדקתי, תבדקו את זה גם כן. כל המקום שכתוב אלוהי השמיים זה ביטוי שנאמר או לגויים או על ידי גויים. כך אברהם, לאליעזר, כך יונה למלאכים. בלעם, יכול להיות, לא זוכר, אבל כך נחמיה לצרי יהודה בנימין, כך כורש, כך כה אמר השם אלוהי השמיים. אלוהי השמיים זה ביטוי של גויים, כן? כל מזמור קוף למזמור מדבר על בית המקדש שהוא משפיע על אומות העולם. זה כי לעולם הכוונה לכל העולם חסדו. כן, יש לזה הרבה הוכחות אחרות, אבל זה המזמור. כן, קוף למזמור. מה זה קוף למד זיים? חורבן. על נערות בבל, שם ישבנו גם בחינו ושבנו. איך זה מגיע לפה? איך מגיע פה הפעל נערות בבל? טיפסת עד בית המקדש, טיפסת על בית המקדש שמשפיע לכל העולם, פתאום על נערות בבל. אבל אם נזכור, שדוד הוא אבא של שלמה, הכל יהיה ברור. מה עושה שלמה? שלמה בנה בית מקדש. מביא את כל העולם לבית המקדש, ונופל. למה הוא נופל? כי באמת, משהו לא היה בנוי נכון בהתחלה. דוד מתאר את שלבי העלייה לבית המקדש. הוא מרגיש שכשאתה מגיע לשיא, פתאום יש איזו נפילה מרסקת. יש חורבן. זה כבר אומרת, בשעה שבנה שלמה בית המקדש, ירד גבריאל ונעץ קנה בים, שעליו נבנתה לעתיד רומי. זו אותה שעה שהוא נושא את חונך בית המקדש, ונושא את בת פרעה, בתהליך של 900 שנה. זה מה שקורה בסוף. והוא מבין את זה. הוא חכם מכל האדם, הוא מבין. וגם דוד מבין. ולמה זה? כי אנחנו יודעים שממעמד הר סיני ועד פורים, עם ישראל היה בבחינת של כפיית רק הגיגית. רק בפורים כתוב מודה רבה להורי, קיימו וקיבלו. ממעמד הר סיני עד, כולל כל ימי שלמה המלך, הכל היה בבחינת כפיית רק הגיגית. אז ברגע שמשתחרר העול של דוד ושלמה, הם בורחים, כמו כל ימי השופטים. מה קורה בכל ימי השופטים? כל ימי השופטים זה
פעם צדיקים, פעם רשעים, פעם צדיקים, פעם רשעים. למה הדבר דומה? לבית ספר. תבוא לבית ספר, מה תראה? תראה, שעה אחת לומדים תורה בדבקות, כן? רק צלצול אחד נשמע, כולם רצים כמו... נכון? בזה, בכל המסדרונות, בצרחות, וזה, עוד צלצול, בום, כולם בפנים, עוד צלצול, בום, כולם בחוץ, יבוא אחד מהמאדים, לא יבין מה קורה פה. הילדים האלו אוהבים תורה או לא אוהבים תורה? מה יגידו לו? כשיש להם שוט על הראש, הם כולם אוהבים תורה, אין להם שוט על הראש, הם כולם עפים החוצה, זה כל ימי שופטים. תלוי כמה השוט ייקה לפי זה. זו הייתה המציאות שלהם, של הר כגיגית. לכן ברגע ששלמה המלך ודוד ושלמה יוצאים מהמשוואה, הכל מתרסק. כמו שגמרא אומרת, שכל ימי יהושע והזקנים אחרי שהיו בימי משה, אלה שהמשיכו, אז עם ישראל שומר תורה. מתו הזקנים, הכל קורס. כי הם שומרים תורה מאילוץ חיצוני, לא מאילוץ פנימי. עדיין רק עד פורים הכל זה רק הגיגית. כן? ושלמה יודע. לכן שלמה כבר מכין את המתמונות הכלכלות בשביל ולכן שלמה אומר את שיר השירים, ולכן דוד אומר פה על נערות בבל. כי הם מבינים שיש פה איזשהו משהו לא בנוי. דבר מעניין, אפשר לראות את זה בספר ישעיהו. תפתחו רגע ישעיהו. זה אחד הדברים הכי מופלאים בספר ישעיהו. אנחנו יודעים שעד פרק מם, ישעיהו בעיקר מדבר על נבואות פורענות, נכון? מפרק מם הוא מדבר על נחמו נחמו עמי, ויש לזה סיבה אגב. מה הסיבה שהוא מדבר על נחמה מפרק מם? כי הוא רואה שהסיכוי שחזקיה עם משיח מתמוסס. ואז הוא מדבר על דור הגאולה. הוא אומר, אם עכשיו אין סיכוי, לפחות נדבר על העתיד. שבעתיד יש סיכוי, נכון? אז מפרק מם, עד סוף ישעיהו, זה כולם פרקי נחמה. אנוכי אנוכי מנחמכם, הכל טוב ויפה. רק מה? מי שמסתכל על הפרקים האחרונים, רואה דבר נורא. נגיד פרק נ"ט, פרק נ"ח, נ"ט, פתאום הכל מתהפך. מה זה הדבר הזה? למה הוא מתהפך? התחיל לדבר שלילה, כן? מה הסיפור? מי שמתבונן טוב לשני הפרקים האלה, רואה ששני הפרקים האלה עוסקים בצרות של תהליך הגאולה. יש צרות של הגלות, שזה עד, כל התיאורי הצרות של עד פרק מהם, תיאורי צרות של הגלות, של מעשים שמביאים לגלות. כן? כל צרות שמופיעות אחרי פרק מהם, זה צרות מסוג אחר. פעם שמעתי משל להבחין, אומר, יש צרות של גריאטריה, יש צרות של חדר לידה. בשניהם יש צעקות. בשניהם יש אחיות, בשניהם בית חולים. אבל יש הבדל בין הצעקות של חדר לידה, שזה גם צעקות, לבין הצעקות של חדר גריאטריה, שזה גם צעקות. ושני הבית חולים ושני המחיות, והצעקות האלה של פרק נ"ו, נ"ז, נ"ח, הם צעקות של חוץ פייזג, בן קם באביב, בת קם באימה, כלה מחמותה, אגב, מכאן למדו את זה, מהפרקים האלה, כן? מפה למדו את זה, מהפרקים האלה. שפה אתה לומד איך חלילה יש מצב שבו עם ישראל ותהיה האמת נהדרת, נעשית עדרים עדרים והולכת לה, נכון? וייר בעיניו כי אין משפט, כל הגמרא, כל התיאורים, כי יבוא כנהר צר, ברוך השם עושה סבו,
ובסוף הובא לציון גואל, ושווה פשע ביעקב, נאום השם. כן? זה צרות, יש צרות ויש צרות. מה ההבדל בין הצרות האלה, הצרות האלה? אחרי הצרות של גריאטריה, הולכים לבית אלמין. אחרי הצרות של חדר לידה, הולכים לגן ילדים. כן. זאת אומרת, זה צרות. כשהן קיימות, זה צרות, זה התמודדות לא פשוטה. אבל זה אולי ההבדל בין צרות של ימינו לצרות שהיו בימי שלמה המלך. הצרות שהיו בימי שלמה המלך, בימי דוד, זה צרות שאתה לא יכול לפתור אותן. כי בפנים, הפנים של עם ישראל, הוא פנים שעדיין לא רוצה בהשם. עוד לא תחפץ. אז הוא אומר, עכשיו שאני לוחץ, בסדר, כמו בימי חזקיהו. נעץ חרב בית המדרש, ואמר, כי כל מי שלא עוסק בתורה ידקר. אז מה, מה התוצאה? מאוד פשוטה. דור אחד אחריו, מגיע מנשה, הוא גם נועץ חרב, לא בבית המדרש. הוא שוטף את ירושלים בדמים. והוא עושה עבודה זרה, מה שלא עשה אף אחד לפניו. מעמיד צלם בהיכל, מה שאף אחד לא העיז כבר לפני כן לעשות. הוא יעמיד צלם בחוץ, בחצר, ליד המזבח, אבל לא בהיכל. ולמה זה? ריאקציה. כי זה לא אמיתי אצלהם. אז כל ישראל מדם ועד באר שבע עדינו ללכות ללכות מה ולכות טהרה, אבל זה לא מבפנים, זה מבחוץ, מפחדים מחזקיהו. התוצאה היא מנשה 55 שנה. מולך על ישראל ועושה את כל הרע בעיני השם. ואחריו, זה מעט דורות ומגיע החורבן. אבל בימינו אין שום כפייה. ואם מישהו רק יגיד, שמע ישראל, יגידו לו, עדתה, איך אתה מייז לומר שמע ישראל? אין כפייה. אין כפייה בחוק, אין כפייה במצוות, אין כפייה בכלום. אפילו רוצה להתחתן אדם, ופקס, שולח לקפריסין ומתחתן. אין כפייה. אנשים עלו לארץ, בלי כפייה. ברית מילה, בלי כפייה. חינוך דתי, בלי כפייה. לאכול, אפילו לאכול חזיר, בלי כפייה. אתה רוצה לאכול חזיר? מי שרוצה לאכול, יכול לאכול. אין כפייה. ואם מישהו שומר שבת בימינו, זה מרצון. וזה מהפך. מהפך שלא היה בהיסטוריה. שמאות אלפי, עשרות אלפי אנשים לומדים תורה מרצון, מיליונים עולים לארץ מרצון. לא מכפייה. מיליונים. זה הכל אומר, אנחנו יושבים על בסיס איתן, יותר ממה שהיה בימי שלמה המלך. אתה יושב על בסיס כזה איתן, ואין לך בית מקדש, אתה רואה את זה בהישג יד, ואין לך בית מקדש, זה כאב גדול. זה כאב גדול. אם זה לא היה בהישג יד, אלא. למה הדבר דומה? אדם שיושב, אדם שלא אכל שבוע, ומביאים לו סטייק ופלאפל, ומטעמים ומעדנים ולחם חם מהתנור, והוא רואה ועיניו קלות והוא לא יכול לאכול. זה הרבה יותר קשה מאשר אם הוא לא רואה כלום. כשאתה רואה ואתה לא אוכל, זה מה שהיה לשלמה המלך. וזה מה שקורה בימינו. לא היה דור שבית המקדש, הקדש היה כל כך קרוב אליו, ואין לו. יש לך צהל כזה חזק, וערבים שרופים שדות? יש לך מדינה כוח מוצלחת, וחצי מהעם בגלות? אין דור שבו זכינו לראות את הקדוש ברוך הוא פנים על פנים כמו בדור הזה. לא היה דור של הארת פנים כמו בדור הזה, ויש לך אנשים שעוד לא מאמינים בהשם? היו דורות של הסתר פנים. טוב, טוב, דור של הסתר פנים, בשואה.
כל מי שיקשה קושיות, יש לו על מה שיסמוך. אבל בדור הזה, שבו הקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים, מה שלא העיר מעולם, בדור שכזה תארת פנים יש מישהו חילוני, זה לא יאומן פשוט. זאת אומרת, לגודל קרבתנו, גודל צערנו. זה סוג אחר של, סוג אחר של קינות בתשעה באב. אבל זה קינות גדולות. היום בגלות, בכל מקום ומקום בעולם, יש התבוללות נוראה. בדור הזה התבוללות. בדור הזה. אתה רואה שעם ישראל הוא העם הכי טוב בעולם. הכי טוב. למי שתשווה אותה? לאירופה? בדור שהתברר שעשיו זה חזיר, שפושט לפיו, אבל באמת בקרבו ישים הרבו. בדור שהתברר שהאסלאם זה הדבר הכי רצחני שיש. בדור שמתברר שכל האלילים חלוף כולם הבל. בדור הזה מישהו עוד מתבולל? בדור הזה? הרי זה הדבר הכי הזוי. אתה רואה שם ישראל הכי חכם, מה אתה הולך מתבולל, מאבד את המתנה האלוקית הזאת לעולם, אלוקים אתה מתנה לעולם, חוכמת ישראל, ואתה הולך ומאבד אותה בתוך זרע נוכריה. יש בדור הזה מצד אחד קושי לומר, העיר הבנויה, הבזויה והשנויה והחרבה מבלי בניה יושבת, קשה מאוד לומר את זה. מצד שני, אתה כל כך קרוב, שאין לך דבר יותר מצער מאשר לעמוד, לראות את הר הבית, לראות פראי האדם משחקים עליו כדורגל, לדעת שביכולתך לנפנף אותם, ולראות שלא עושים כלום. זה הרבה יותר קשה. לדעת שיש לצהל כוח מבלבול רוחני, שהרמטכ"ל הקודם קרא לו מוסרי. זה לא בלבול טכני, זה לא של הצבא, יש לו יכולת. מבלבול רוחני לא עוצרים אותם. זה, על זה היה דבר ליבנו. על זה אני אומר עבדים משלו בנו. מוסר עבדים מושל בנו. נכון שבפועל אתה בוחר ממשלה דמוקרטית ישראלית, אבל הממשלה הדמוקרטית הישראלית הזאת היא נשלטת על ידי כל מיני אג'נדות של עבדים, מוסר עבדים. ופה באמת פורק אני אדם. אנחנו מדברים. אנחנו צריכים לדעת שהמציאות שאנחנו חיים בה היום היא באמת אחת השעות הכי יפות שיש לעם ישראל. אבל דווקא בשעה הזאת, שאתה נמצא כל כך קרוב ולא יכול לממש את הגאולה של עם ישראל, זו שעה שבה אנחנו צריכים לומר את הקינות ביתר תוקף. אני חושב שצריך לנסח את הקינות מחדש. תפילה מסובך לקרוב, לנגוע בה. אז נניח תפילת נחם, יש כאלה ששינו אותה. שאלו אותי כבר כמה אנשים, אמרו לי, אנחנו לא מסוגלים לומר אותה. לא מסוגלה, אל תאמר. אני כן אומר. אני מכוון על אבודיס, אטור, כל השכונות האלה, ששם באמת מבלי בניה היא יושבת. קצת קשה, אבל אפשר להכניס את זה במילים. עדיף, עדיף על מחלוקת. כן? מה, אתה בתשעה באב תעשה מחלוקת בית כנסת? אז תאלץ את המילים ותכוון על מה שאפשר לכוון. אבל מי שלא יכול לומר, אומר, אני מרגיש דובר שקרים. כתוב, דובר שקרים, לא יקוע נגד עיניי. יש לי איזה חבר, רב. הוא אמר לי פעם, אני לא יכול לברך ברכה האחרונה בשל הברכות. אמרתי לו, למה?
איך אני יכול לומר, עוד ישמע בערי יהודה, וחצות ירושלים, כל הסתם וכל השמחה, כל חתם וכל כלה. עוד ישמע. אני עכשיו עומד בירושלים, אני אומר, איך אני יכול להגיד עוד ישמע? איך אני יכול לומר דבר כזה? לא יכול לומר, אומר. לא מסוגל לומר את המשפט הזה. זה רגישות יתר. אבל יש רבנים כאלה שלא מסוגלים לומר את המשפט הזה, לא לדבר על המשפטים האחרים, כן? באמת על פי ההלכה, אדם חייב תמיד, במיוחד בפרקים האלה, לכוון מאוד, שחייה לא יוצא מפיו דבר שקר. אז תסביר את זה, תחפש את הדרך להסביר את זה, אם אתה לא יכול לומר, אל תגיד, בוודאי לא בפיוטים. בצפת לא היו אומרים בזמן הארי, בסוד תורה יש מוציא לאור, לא היו אומרים. למה יש? לארי יש. מה תשאל? יש מוציא לאור? יש מוציא לאור. הארי זה מוציא לאור. יש. ועד היום בסידורים של ספרדים, חלק מהם, כתוב, לא נהוג לא לאומר. אז בפיוטים, אתה ממש תשים לב לא לומר דבר שאינו מתאים לך, והוא לא אמת. ואם יש צורך, תוסיף פיוט שאתה על דורנו. ויש למה לומר. יש בהחלט. יש בהחלט על מה לבכות בדורנו, שזה ממש דור של שואה רוחנית. לא בארץ ברוך השם, אבל ודאי בחוץ לארץ. דור שממש יש שם שואה רוחנית, יש שם ממש חורבן גדול. אני במו עיניי ראיתי כמה וכמה קהילות, סיפרתי לכם, באיטליה, בצרפת, בקהילות שלמות, שפראג, 100% מהקהילה התבוללו. 100%, לא 60, לא 70, לא 80, לא 90, 100%. אין זוג אחד יהודי נשואים יהודיה. אין. זה אסון. במשך אלפי שנים שמרו על זה. והנה דור אחד בא, יותר לא שומרים. כאב גדול. זה מה ששאל הרב אנגל. אנחנו בדור הזה צריכים לומר קינות חדשות. ואולי מישהו פה בישיבה יחבר קינות חדשות על השואה. הייתי פעם קינה על גירוש גוש קטיף. הייתי פעם קינות על גירוש ספרד. על פרעות תחבטת. על גזרות חמלניצקי. יש כל מיני... לאורך הדורות חיברו, והתקבלו על עם ישראל. אבל צריך לדעת שהדברים חייבים להיות נכוחים ואמיתיים. אסור לאדם לומר דבר שאינו אמת, אמת. אם אתה מרגיש שזה לא אמת, אל תאמר. אם יש לך הסבר להסביר, כמו שהסברתי לכם קודם, תגיד. אין לך הסבר, אל תגיד. מה? גם בתפילה. אם אתה מרגיש שזה שקר, האמת, אני יש לי תירוצים. קשים, אבל תירוצים. אבל אם אתה מרגיש שהתירוצים האלה לא עוברים לך בלשון, אל תגיד. אסור לשקר. יש בגמרא כתוב שמשה רבנו אמר, אלה גדול הגיבור והנורא. נכון? בא ירמיהו ואמר, אי אפשר לומר, גיבור, היו גבורותיו. גויים מקרקרים בחלון, אמר גיבור. בא דניאל כמדומני, יחזקאל, אמר, אי אפשר לומר נורא. איך אפשר לומר? מה? עם ישראל נמצא בגלות. איך אתה יכול לומר נורא? נורא על אלוהים מקדשך. איזה נורא. לא אמרו. מקשה הגמרא, איך אפשר שלא אמרו? משה רבנו אמר, הם לא אומרים. אבל הגמרא מתוך שידע שהאמיתיים הם, ולא משקרים בקדוש ברוך הוא, לכן הם לא אמרו. מה, אתה משנה ממשה רבנו? מה, משה רבנו לא צדק? ברור שמשה צדק. אני לא רואה את זה. לא רואה, לא יכול לומר. אדם צריך להיות מכוון לכל מילה שהוא אומר. כל מילה. ואם זה... זה קשה מאוד בפרט 18 לשנות. היו רבלים כאלה שכן שינו. אני אומר לך, אני לא משנה, כי יש לי פירוש. אבל אם אדם מרגיש שהוא לא יכול לומר, שלא יגיד. אם אתה מרגיש שהמילים שלך הם שקר, אל תאמר אותם. אסור לך לעמוד מול הקדוש ברוך הוא לשקר. אני רוצה לצלצל, נראה לי לא להגיד, לא
כל השבוע לפני, ואז יהיה מקדש ולא יהיה בעיות, אתה אומר. כן, ודאי. כל תפילה שהיא. כל תפילה. אתה לא רוצה שיעלו העולים. אתה לא יכול להגיד כמה שפה גדול אחר אותנו. תאמץ שיעלו העולים. אתה לא יכול לומר. אתה לא רוצה בניין ירושלים. יש כאלה שלא רוצים בניין ירושלים. איך אתה יכול לומר בני ירושלים הקודש מהרה בימינו? אתה לא רוצה. איך אתה יכול לברך? היה פה פעם איזה שר בממשלה, בצפת. ניגשתי אליו. הוא אז חתם, לא עלה בידו, אבל חתם, על להעביר שכונות מירושלים לערבים. ניגשתי אליו, היה באמצע האוכל. אכל פה, היה פה, אולי הפליטין היו אז פתוחים. אני זוכר, אני היה, ישב במשרד ואכל. אמרתי לו, אדוני השר, אסור לך להתפלל ברכת בני ירושלים. למה אומר לי? אמרתי לו, אתה אומר שקר. אתה הצבעת בממשלה למסור לערבים שכונות מירושלים. אתה לא מתכוון באמת. לא מסכן, כמעט נתקע לו בגרון. אמרתי לו, אסור. אסור לבוא. ההלכה אומרת שחורבן ירושלים למסור אותה בידי ערבים. אתה מחריב את ירושלים. אלא אם אני אסיים טרקטור, יערוס בתים, ומבקש בבוני ירושלים. אותו דבר. זה ההבדל. היה לו איזה תירוץ. לא משנה. סוף דבר אני רוצה לומר, אדם בתפילה צריך להיות אמיתי. ואסור אדם לומר דבר שקר. אם יכול לפרש, עדיף שיפרש כדי שלא תהיה מחלוקת. אבל עיקרו של דבר, אדם צריך לומר את הדברים כמו שהם. ברוך השם שאלה השאלות שלנו, שיש ספר הנבואה קיים, והנבואה קיימת, המציאות קיימת, שאנחנו בדור של הארת פנים, גם רוחנית, גם גשמית, גם כלכלית, גם מדינית. ירושלים כבר לא בדד, פעם הייתה בדד, היום היא לא בדד. היא לא הייתה למס, ברוך השם, אנחנו לא למס. ברוך השם, אנחנו לא למס, כמו שהיה פעם, לא למס. איך כותב אור החיים הקדוש? כשהיינו במרוקו, היינו הכי למס שבעולם. השם אנחנו לא למס. היום המסים שלך בונים את ארץ ישראל. לא הולכים לאיזה פריץ, לא הולכים לאיזה משתאות של הפקרות של איזה גוי. לא הולכים למלא את אוצרותיו של איזה מלך מרוקאי, או איזה קוזק פולני. כל המסים שלך בונים כבישים. מחזיקים את הצבא שמגן עליך, כל הכבישים שלך מחזיקים את עולם התורה ועולם הישיבות, מחזיקים את בתי החולים, ברוך השם. קצת גונבים, בסדר, אבל זה בטל ב-60. ככה זה, מה, אתם מכירים מדינה שלא גונבים? כולם קצת, טיפה, לא נורא. אחיי ורעיי, זה באמת לא פשוט. לצום בתקופה הזאת, אבל אי אפשר שלא לצום בתקופה הזאת. כי אנחנו כל כך קרובים ולא אוכלים, זה הכי קשה. ברוך ה' לעולם. עוד יותר טוב, נכון. יהיה רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, וכל השיעור הזה יהיה דרוש וקבל שכר.